ידיעה, כי כל דבר בעולם שאתה מגדיר אותו, הוא נכון בצורה כלשהי. כל דבר בעולם שתשקר, זה לא הכי גדול בעולם. ההפך של כל הדברים בעולם, הוא השקר הגדול ביותר בעולם. וההפך של כל הדברים בעולם, אין דבר כזה. זאת אומרת, לא לדעת שום דבר, זה השקר הגדול ביותר בעולם. אתה כאילו מחבל את כל הדברים לישות אחת ולא יודע שום דבר. לא נעמיק עכשיו בעניין מה זה השקר הגדול ביותר, מה זה אומר, אבל רק לשים לב שאלוהים מצד האמת הוא גם האמת הכי גדולה בעולם, אבל גם השקר הכי גדול בעולם. כי איך שאמרנו, אפשר לומר שכל המדינה אמת והמלך הוא הכי אמת, ואפשר לומר שכל המדינה שקר והמלך הוא הכי שקר, ואפשר גם לומר שכל המדינה שקר ורק המלך הוא האמת, שזה בעצם מה שרבי נחמן אמר פה, שכל המדינה שקר, אבל רק אלוהים הוא האמת. שזה אומר עוד דבר בפרקטיקה, בן אדם, אנשים חיים פה, בעולם הזה, חיים שלמים, ואין אפילו דבר אחד בחיים שלהם, אחד, אפילו קטן, אפילו חוט השערה, שהם יכולים לומר שהם יודעים את זה בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחריה. אף אחד פה ששומעים אותי, או בכדור הארץ פה, או באנושות, לא יכול לומר שיש אפילו דבר אחד שהוא בטוח בו, ושאפילו תיאורטית לא יכול להיות שההפך שלו יהיה נכון. אין דבר כזה. למה אין דבר כזה? כי הכל סובייקטיבי. כל דבר ודבר שבן אדם בטוח בו, תיאורטית ברמה הבדיונית, ברמה איך שלא ניכר את זה, יכול להיות שההפך נכון. מה לעשות? אין מה לעשות. לא משנה מה בן אדם חושב שהוא צמוד אל האמת, תמיד יכול להיות שההפך נכון. עכשיו, השחצנים הגאוותניים, שהם אומרים שהאמת נמצאת אצלהם, בסדר, הם תקועים בגיהנום שלהם. אבל מי שמחפש את האמת צריך להטיל ספק בכל דבר. מה זה להטיל ספק? כל דבר ודבר לשאול, אולי ההפך נכון. אולי ההפך נכון, מי אמר? למה לקבל את מה שאומר? לא, אולי ההפך נכון. לא, אבל תראה, יש הוכחה, כן, אבל מי אמר? אולי בדיוק ההפך הוא הנכון. אולי כל מה שהשכל אומר, זה בדיוק ההפך שלו נכון. מי החליט זה שבני אדם פה חיים לפי השכל? מי אמר? אולי כל מה שאתה חושב, בדיוק ההפך הגמור שלו נכון. מי החליט? הרעיון הוא שבן אדם צריך לחפש את האמת, כל דבר ודבר לשאול, אולי ההפך הוא נכון, אולי. אולי, מי אמר, אולי ההפך הוא נכון. שאל שאלה, מה אתה מפחד? תפסיק לפחד. מה יקרה לך? שתשתגע? בסדר, אז תשתגע, אתה כבר משוגע. לא, הכדור, החיים האלה זה לא מציאה כל כך גדולה. בסדר, אז תשתגע, אם תשתגע, אולי אומר לך תרגיש טוב. כי להיות נורמלי פה בכדור הארץ זה לא מציאה כל כך גדולה, מה שנקרא. תשאל שאלות, אל תפחד משום דבר. תשאל, אולי ההפך זה נכון, מה האמת? לא, ומי אמר, אולי בדיוק ההפך זה נכון. אחרי זאת אומרת, כן, וואלה, גם ההפך נוחד, אבל למה? אולי בדיוק ההפך, אולי... עד שבן אדם יגיע להשתבות, עד שיבין, וואלה, שני הדברים נכונים. כאשר שני הדברים נכונים, עכשיו אתה חי חיים טובים באמת. כי עכשיו אתה גם נאחז, וגם לא נאחז בו זמנית. שהמדינה מלאה שקרים כולה, מתחילה ועד סוף, אין בה שום אמת. והתחיל לספר כל השקרים של המדינה. זאת אומרת, המלך, החכם, בא למלך הענב, והתחיל לספר לו את כל השקרים של המדינה. אמרו, אתה רואה, הדת היא שקר, והכפירה היא שקר, והאסלאם הוא שקר, והאתאיסטים הוא שקר, ואלה שקר, ותורת הכלכלה זה שקר, ותורת הפיזיקה זה שקר, והאסטרונומיה זה שקר, וחוקי הפיזיקה זה שקר, והשכל האנושי זה שקר, ומה שאני אומר לך זה שקר. הכל שקר. והתחיל לספר כל השקרים של המדינה. וכשהמלך שמע דבריו, כשהמלך, זאת אומרת כשאלוהים, השכל העליון, שמע את הדברים שלו, הרכין אוזניו אצל אבינו לשמוע דבריו. זאת אומרת, עכשיו יש תהליך שבו כביכול השכל העליון מתחיל להתקרב אל אבינו, אומר, רגע, מה הוא אומר? כי היה תמוה למלך שיומצא איש שיודע מכל השקרים של המדינה. זאת אומרת, המלך אמר, מה? כאילו, אז אלוהים אומר, מה? יש מישהו שיודע מה, הוא מצליח לקלוט שהכל פה זה שקר? שהכל פה זה שקר כל כך גדול? ניתן לכם דוגמה. גם אלוהים, שכולם בטוחים שהוא כל יכול וכו' וכו', זה גם שקר. לא רק שזה שקר, זה אולי השקר הכי גדול בעולם. כי אלוהים זה הכוח החלש ביותר בעולם. למה החלש ביותר בעולם? כי הוא הכי מוגבל. אנחנו כבני אדם,
יכולים, יש לנו בחירה חופשית לצורך העניין, לפעמים אנחנו יכולים לעשות ולפעמים לא. עכשיו אלוהים אין לו בחירה חופשית. אלוהים הוא גובל לעשות אך ורק את מה שהוא רוצה. הוא לא יכול לעשות אחרת, אלוהים לא יכול לעשות אחרת מה שהוא רוצה. יותר גרוע מזה, הרצון של אלוהים נוצר בכלל מעצמו. זאת אומרת שאלוהים הוא הכוח החלש ביותר בעולם. מצד אחד אפשר להגיד שהוא הכוח החזק ביותר בעולם, למה? כי הוא יצר את הרצון של עצמו. הוא יוצר את הרצון של עצמו. אז הוא הכי חזק. מצד שני אפשר לומר הוא הכי חלש, כי הרצון שלו נוצר ללא הרצון שלו. אז הוא הכי חלש, הוא אפילו לא שולט ברצון של עצמו. זאת אומרת, יש פה שקרים מכפר גלמד ראש, גם מה שאנשים חושבים על אלוהים. זה לא רק שקרים, שנגיד הדתיים, זאת אומרת, מתפללים שאלוהים יעזור להם. אלוהים לא יכול לעזור לעצמו אפילו, איך אתה רוצה שהוא יעזור לך? אבל אפילו ברצון של עצמו הוא לא שולט, אתה רוצה שהוא יעזור לך? איך הוא יעזור לך? אפילו בעצמו הוא לא אחראי למה שהוא עושה, אתה רוצה שהוא יעזור לך? איך הוא יכול לעזור לך? היה תמוע למלך שהומצא איש יודע מכל השקרים של המדינה, המלך אמר, מי גילה? איך גילו פה את העניין? והשרי מלוכה ששמעו דבריו היו כועסים עליו מאוד, זאת אומרת, השרים של אותו מלך היו מאוד כועסים על החכם הזה. כעסו, איזה חצוף אתה, איך אתה מעז לדבר ככה, איך אתה אומר שהתורה היא שקר, איך אתה אומר שלאלוהים היא בחירה חופשית, איך אתה אומר שאלוהים הוא הכי חלש בעולם, איך אתה אומר שאלוהים הוא מוגבל, איך אתה אומר, כעסו, וגם הצד האחר. איך אתה אומר שהשכל האנושי הוא שקר, ואיך אתה אומר שהחוקים החברתיים הם שקר, ואיך אתה אומר שגם חוסר חוקים חברתיים זה שקר, ואיך אתה אומר שגם החוסר שכל הוא שקר, איך אתה אומר? אתה פוגע פה באגו ובגאווה של כל המדומיינים. והוא היה מספר והולך השקרים של המדינה. הוא אומר, לא אכפת לי, אני מספר את כל השקרים של כל המדינה. כל אחד שיבוא, נסביר לו למה הוא משקר. כל אחד ואחד שיבוא, נסביר לו למה הוא משקר. זה העניין. כל שכל בעולם, מי שרוצה, אני מוכן להתנדב, שיביא את השכל ונסביר לו למה השכל הזה הוא שקר. לא משנה, מה שאתה רוצה. תביא טיעון, אני אוכיח לך הוכחה מוחלטת וניצחת שמה שאמרת זה שקר מוחלט. לא משנה באיזה נושא. מה שאתה רוצה, נוכיח לך שזה השקר המוחלט ביותר בעולם שהיה פעם. והוא היה מספר והולך השקרים של המדינה. רבי נחמן פה עוד פעם מתמקד, לספר את השקרים, לגלות את השקרים, מה השקר. כל דבר שאתה שומע, תשאל את עצמך, במה הוא משקר אותי? במה הוא משקר אותי? תתחיל להיות החשדן ביותר בעולם. אל תאמין לאף אחד בשום נושא. כי רבי נחמן לדוגמה היה החכם הגדול ביותר, אבל גם השקרן הגדול ביותר. הוא עשה את הקומבינות של האמא, אמא של הקומבינה על התלמידים שלו. מצד אחד אמר להם, תאמינו, אבל מצד שני, הדבר האחרון שהוא רצה זה שהם יאמינו. הוא רצה שיהיה להם את השכל של השכל, אלא מה? שלא היו מקשיבים לו. אז הוא אמר, אני עכשיו, דרך האמונה, אני אביא אותם לחקירה. מה הוא עשה? הוא בתורה סמכדל את אמר, עכשיו אתם רוצים אמונה חזקה? אני אסביר לכם מה זה נקרא אמונה חזקה. הנה, אתם רואים, יש פה איזו שאלה רצינית, שדרך היחידה לעבור אותה זה עם אמונה. אבל אף אחד לא יכול לעבור אותה עם שכל. מה רבי נחמן ציפה? שהתלמידים שלו ינסו להבין את תורה סמכדל, ינסו להבין, ורבי נחמן התחייב, שכל זמן שיש לך שכל, אתה לא יכול להמשיך להאמין באלוהים. אתה לא יכול גם להאמין באלוהים וגם שיהיה לך שכל. לפחות בהקשר של, לא שאני מזדהה עם מה שאני אומר, עכשיו אני אומר בהקשר של מה שכתוב בתורה סמך דליה, בנושא של החלל הפנוי. ורבי נחמן ציפה שהם יחקרו את הנושא ואז יעזבו את האלוהים. או שיחקרו עוד יותר, יצליחו לצאת בחלל הפנוי עם שכל עוד יותר גדול ויאמינו באלוהים. זה מה שרבי נחמן ציפה. רבי נחמן אמר, השכל הנקנה הוא נקרא אמונה. מה זה אמונה? מה רבי נחמן היה מטומטם? רבי נחמן היה חכם, שאומר להם אתם צריכים אמונה. הוא התכוון להגיד להם אתם צריכים את השכל הנקנה, שרק אחרי שיש לך את כל השכל שבעולם, רק אז אתה בכלל מגיע אליו. זה נקרא האמונה של רבי נחמן. דיבר אמונה ואמונה, הוא התכוון על השכל הגדול ביותר שקרה מפעם. לא הטמטום של הדתיים שאומרים אמונה בלי שכל. זה בתי המשוגעים, איפה בית המשוגעים הקרוב, בוא נאשפז אותך, מה אתה נורמלי? מה זה אמונה בלי שכל? מה זה הדבר הזה? מה אתה נורמלי? שמה יש לך שכל כדי לזרוק אותו? יום אחד, מישהו סיפר לרבי נחמן איזה סיפור שהוא חלם איזה חלום, ואז רבי נחמן אמר לו, ומה פירשת את החלום? לא, לא, פירשתי שאני אצליח לזרוק את כל החוכמות שלי. רבי נחמן אמר לו, סליחה, אתה לא צריך לזרוק את החוכמות שלך, אתה צריך לזרוק את הטיפשות שלך.
כי הטיפשות, כי מה שאתה חושב שזה חוכמה, זה טיפשות. אתה צריך לזרוק את הטיפשות שלך ולקבל שכל. רבי נחמן לא היה נגד לזרוק את השכל, רבי נחמן היה נגד לזרוק את השכל המטומטם של הדתיים ושל החילונים ושל החוכמולוגים שכל הזמן עדיין נאחזים בשכל ולא קולטים ששני הדברים נכונים. זה הכוונה לזרוק את השכל, תזרוק את השכל המטומטם. כשאתה נמצא בבית משוגעים ואתה רוצה להגיד לבן אדם שהוא צריך להיות נורמלי, מה אתה אומר לו? אתה אומר לו, תקשיב, תזרוק את השכל שלך, תזרוק אותו, תפסיק להשתמש בו. ומה אתה מתכוון להגיד לו? שיפסיק להיות משוגע. כשרבי נחמן היה בתוך בית משוגעים והוא רצה שהם יהיו נורמליים, מה הוא אמר להם? תזרוק את השכל, תזרוק את השכל כדי שתהיה לך שכל אמיתי, לא כדי שתהיה טיפש. אבל הם כל כך משוגעים, חסידי ברסלב, שהם לוקחים את השכל וזורקים אותו, לא משתמשים בשכל. אבל אתה רואה יותר משוגעים. מצאת איש חכם בעיניו, יש איזה פסוק שאומר שתקווה לכסיל ממנו. זאת אומרת, הם כל כך בשקר של עצמם, שרבי נחמן שאמר להם לזרוק את השכל, להתכוון שיפסיקו להיות משוגעים ושיהיו חכמים, והם יהיו עוד יותר משוגעים. וגם לזה יש פתרון, כן? וחוץ מזה, גם שיש משוגעים בעולם, גם זה טוב. זה ככה יש לנו מה לדבר. אם לא היינו משוגעים, על מה היינו מדברים? מדברים על השיגעונות. הרי מי ברא את השיגעונות? אלוהים. המחלוקת שבין החכמים, שזה בעצם השיגעון, מוכרח לצורך בריאת העולם. ככה כתוב. ענה, והוא היה מספר והולך השקרים של המדינה, ענה ואמר, החכם ענה למלך, אז החכם אמר למלך, והיה ראוי לומר שגם המלך כמותם. כאשר הבן אדם אומר, רגע, אבל כל המדינה, כל העולם הזה, כל השכלים בעולם זה שקרים. כל השכלים בעולם זה שקרים, אני אחזור להסביר, כל שכל, כל תיאוריה בעולם היא שקר, לא משנה באיזה נושא, כל תיאוריה בעולם, כל הסבר בעולם הוא שקר. אני גם אסביר למה, דרך אגב, מהרבה סיבות. קודם כל ככל אחד, אז אם הכל אחד, אז כל מה שאתה מסביר זה שקר, זה דבר ראשון. דבר שני, בשכל קטן יותר, כי מה זה הסברים? הסברים זה בעצם להסביר את החוקיות, אבל אין חוקיות. מה זה הסבר? נגיד שמישהו אומר, אתה יודע, אם לוקחים אש ונייר, האש שורפת את הנייר. זה שקר, לא נכון. לא האש שורפת את הנייר. זה שני תהליכים אקראיים, שבמקרה אתה ראית רק את הדברים האלה, ואז אתה חושב שהאש שורפת את הנייר, אבל זה שקר, זה לא נכון. אין בכלל קשר בין הרגע הזה לרגע הבא. בוא נניח שהם לא אקראיים, אוקיי? אבל אין קשר בין הרגע הזה לרגע הבא. זה שקר לומר שיש שורפת נייר, כי יש לא שורפת נייר. מי שגורם לנייר להישרף, זה מישהו אחר. וזה שהאש דולקת, זה משהו אחר, זה לא קשור אחר לשני. דבר לא תלוי בדבר. אבל העולם שקרנים אומרים, לא, האש שורפת הנייר. אבל זה לא נכון. בן אדם עובד, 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 בסוף החודש הוא קיבל כסף. אומר, למה קיבלתי כסף? כי עבדתי. זה לא נכון, מה אתה משקר? אתה קיבלת כסף, כי עכשיו מישהו, אלוהים, האקראי, הלא אקראי, רוצה שיהיה לך כסף, שבכלל לא קשור למה שהיה לפני רגע. אין בכלל קשר בין הרגעים השונים בציר הזמן. אין קשר. כל העולם הזה זה שקרים. הכל שקרים. תחושת הזמן היא שקר. אפילו זה שבן אדם מרגיש שהיה אתמול ושיהיה מחר, זה גם כן שקר. זה שבן אדם ימינה ושמאלה זה שני מקומות שונים, אצלו זה גם כן שקר, מה זאת אומרת? אתה לא יודע שימין ושמאל זה אותו מקום בכלל? מה זאת אומרת? שניהם נמצאים, צד ימין וצד שמאל, שניהם נמצאים באותו מקום. אז למה אתה אומר שימין ושמאל זה שני מקומות שונים? למה אתה משקר? הרעיון ממש עכשיו חידדתי שכל דבר זה שקר, אפילו שאתה חווה זמן ומקום, אפילו שאתה אומר אני ולא אני, זה גם כן שקר, מה זאת אומרת אני ולא אני? זה ישות אחד, אז איך אתה משקר ואומר אני ולא אני? מה, אתה לא מרגיש שזה אחד? מה, אתה חי בשקר? והיה ראוי לומר שגם המלך כמותם, שהוא אוהב שקר כמו המדינה. כי ההיגיון אומר שאלוהים הוא הכי רע בעולם, כי כל העולם הזה זה רע. אז כנראה שאלוהים שאחראי לכל הבעונה כזה הוא הכי רע. ואם כל המדינה ואם כל העולם הזה זה שקרים, אז כנראה שגם אלוהים הכי שקרן. אך מזה אני רואה איך אתה איש אמת. ובשביל זה אתה רחוק מהם, מחמת שאין אתה יכול לסבול השקר של המדינה. מה שהוא אמר לו, הוא אמר לו, עכשיו אני מבין למה אתה כל כך רחוק, למה אלוהים זה השכל הגדול ביותר שהוא כל כך רחוק. אלוהים צריכים להבין, אלוהים בהגדרה שלו הוא הכי חכם, אבל אם היו פוגשים אותו, היו חושבים שהוא הכי משוגע, כי בבית משוגעים, החכם היחיד הוא הכי משוגע. הרעיון הוא שכאשר האדם מגיע לשכל של אלוהים, זה נקרא שהוא מאחורי מחיצה, כי האנשים כל כך משוגעים, כמו הרמב״ם נגיד, הרמב״ם היה משוגע.
אז הרמב״ם כתב ספר שקוראים לו מילות ההיגיון. מילות ההיגיון, הרמב״ם המשוגע הסביר לנו מה זה היגיון. אז הרמב״ם מסביר, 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 ואז באחד מהסעיפים הוא מביא את השכל של...